הגעתי אלייך. כן. יש לי פה הזמנה. הזמנה למה? להופעה שאמרתי לך שתהיה ב-26. אני אבוא להופעה שלך סוף סוף. תמיד הילדים נורא דואגים שהם יגיעו לגיל 18, אז מה, את לא תהיי איתי יותר? נכון. כאילו, אז נכון, באופן רשמי אולי אנחנו לא נהיה איתכם יותר, ומבחינת המחויבות המקצועית אולי, אבל קודם כל בנשמה ובלב הם תמיד נשארים שם, אין פה עניין. כאילו הייתה נורא ממתנת אותי, ויש מישהו שכאילו עומד מאחוריך. כמו גב, היא פשוט הייתה הגב שלי. זה עוד ילד בחיים, זה עוד ילד למשפחה, זה עוד ילד בחוויה, בדאגה, בדברים הטובים, בשמחות, בעצב. זה היה משהו חזק. כמו אמא? לא יודעת, אני לא יודעת מה זה אמא. אתם לא יודעים, משחק הכדורגל מגיע לסופו. יוסי בניון רץ, בועט בכדור, מפגיע לרונלדיניו שער. אמריקנים 11, 800. הגעתי לפנימייה לפני שנה, וישבתי בשיעור של דוד עם סאריק, והוא פתר תרגילים, ונתתי לו תרגילים של עד 10, כי הוא ילד בכיתה א', והוא אמר לי, למה את נותנת לי תרגילים כאלה קלים? אני יודע 87 ועוד 87 למשל. עכשיו כאן נשאר 1, וכאן יש 11, פחות 2 זה 9, ו1 פחות 1, 0. שאלתי את סאריק, למה הוא בעצם בכיתה א'? והיא ענתה לי, זאת שאלה מצוינת שגם אני שואלת. וקיבלת? 980. 9,877. השנה צלצלה אליי סאריק וסיפרה לי שהוא עבר מבחנים של מכון סולד, ומסתבר שהוא עבר את השלב הראשון של המבחנים מחוננים. ראשון בכיתה, שני בשכבה, מה שגרם לי לעצור בצד, הדמעות זלגו לי מהעיניים, ואושר גדול, ואני לא חושבת שצריך יותר מזה. אבל אמא שלי אמורה להגיע אז. מתי? 5:15. אז אולי היא מתעכבת קצת. יכול להיות שהיא מתעכבת. או שאולי היא נמצאת במשפחתון. אבל היו מתקשרים אליך אם היא הייתה מגיעה? אולי שום מדריך לא נמצא במשפחתון. שום מדריך לא נמצא. אתה מאוד רוצה לראות אם היא הגיעה? אז אני אלך לרגע, ואם לא, אז אני אחזור. ואם את תראי שאני קצת מתעכב, זאת אומרת שאמא שלי נמצאת. ביי. רגע, לא להתראות. אולי אני אחזור. היא הבטיחה שהיא תתקשר לפני כן? לא. לא? לא קשור, היא יכולה גם לבוא בלי להודיע. אז אולי תבוא מחר. אולי היא מרגישה קצת לא טוב. והיא לא יכולה להתקשר. היא אמרה 100%. אז אולי עכשיו היא גם תתקשר והיא תודיע שהיא מגיעה, או אולי היא מתעכבת, או אולי משהו. מה אתה אומר, דוד? לא נורא. לא נורא? אתה רוצה לעשות משהו אחר? אתה רוצה לחזור למשפחתון? אולי. לשחק עם חברים קצת? או שאולי אני אעלה למעלה. סאריק, תודה שאת עוזרת לי, והמון הצלחה. השנה, ממני, דוד. אנחנו רוצים להרחיב את הפעילויות שלנו, אנחנו רוצים להגיע לכל ילד שגדל מחוץ למשפחה שלו בפנימייה,
וגם במשפחות אומנה אנחנו רוצים להגיע לפרויקטים איתם כדי לעשות העשרה, כדי להעשיר את החיים שלו, שהוא יהיה ילד בסיכוי, שהוא יהיה ילד עם שווה זכויות ושווה הזדמנויות לכל ילד שגם גדל בבית. How should we know? There's no one there to show. And how should we